asked me if I speak Russian. וגם אני לא אציג בפניי תעודת עיתונאית ישראלית, אני חושבת שבכלל שיטת העיתונות הישראלית, רגע, בוא תסבירו לי מה הבעיה. אתה יש לך תעודת עיתונאית? כל צילום של באזור הזה פה מצריך אישור. זה בערך הפעם ה-20 שאנחנו נמצאים כאן, מצלמים, ואף פעם לא הייתה בעיה. זה לא אומר שזה לא... מדובר באחד הדברים בעולם, מצלם כל מיני אתרים קדושים. מה המטרה? אין לי בעיה עם זה, כאילו... בסופו של דבר אולי זה יהיה ספר, אבל כרגע הוא צלם של סוכנות שנקראת מגנום. מגנום? אבל כן, מגנום? שנמצאת בצרפת ובניו יורק. כן, מכיר, מגנום. אוקיי. והוא מצלם ברחבי הארץ, הוא לא... תראה, בעיקרון, הבעיה עם צילום זה האנשים יש הרבה אנשים שלא רוצים שיצלמו אותם. אבל הוא לא מצלם אנשים בכלל. בסדר. הוא מצלם רק לנדסקייפ, נופים ואני מצלם אותו כל הזמן. זהו, יש לך תעודת עיתונאי דרך אגב? לי אין תעודת עיתונאי, לא. אני סטודנט בבצלאל שסיים בשנה שעברה ואני משמש לסטודנט. תראה, הוא הוציא לי תעודת... מה אתה רוצה לצלם פה? בואו נשמע. הוא מצלם פשוט את הדבר הזה. בסדר, כל עוד שזה לא נוגע לאזור הדרומי, אז... לא, אין בעיה, בסדר, אוכל, סבבה, אני חלתי אין בעיה גם כן. שיותר תכף לתת לנו... Thank you very much indeed. Please, welcome. Thank you. So we're going to the Magnum agency? Yeah. Oh, Yeah. that's nice.